ושלום חברים, כאן אדיר. היום אני בפרק ראשון של הערוץ של אדיר גיימינג. אני אעשה את האינטרו שיש. אני הכנתי אינטרו לבד. כן, היום אני כאן עם The Killer Poop ועם שהוא קוראים לו אמיר. כן, היום אנחנו בדיברסיטי 2. אנחנו נתחיל סדרה של דיברסיטי 2, נשחק ב-iPixel. אוקיי חברים, אנחנו היום נעשה לפחות 2 משימות של פארקור חכה, הנה עכשיו אנחנו נלך. יאללה בוא. זה של הפארקור. איך שאומרים? לא, אל תרגו. הנה זה הראונד הראשון. כן, עשינו רק ל3. אני לא טוב בפארקור בכלל. אני באמת שאני... תודה. הצלחתי. יפה, אדיר, זה דווקא פארקור די קשה, אבל זה יותר קשה. לא, זה יותר קשה, מה זה? מה זה חרא הזה? זה יותר קשה. תן לי. בקטע, מסתירן. זוז. זוז. די, הפעם באמת. תנו לי. טוב, בקל, תן לו, בקל. אני זה שמצא. תקפוץ, יסר, סטיבן. מה? למה? אורי, אני לא עשיתי בכלל. גשר. היי. תעשה גשר, נו. זה פה הגשר. כן חברים, אני לא מדבר יותר מדי, אנחנו פשוט צוחקים פה. הוא חי. צחוק עם דחקות. נו. דחקות, בפנן. קחו. נו. לא, רק אני אמר. תודה. נו. לא, איזה נופאי. לדר זה החרס. בלדר אני די גרוע. לא. בלדר אני די גרוע, טילים. לא אמרנו לכם מותר לנו לעשות פה טיפי אחד לשני. כן, רק שתדעו. כאן במפה מותר לנו לעשות שיפי. נו. אנחנו לא נעשה את זה לרוב כי... תודה. כן, סליחה שאני לא מדבר יותר מדי. חכה, תן לי. אני עשיתי. עכשיו פשוט תקפצו כל הזמן אחורה וזה יעביר אתכם שלבים אחורה במקום לרוץ בגשר. טוב, פשוט אני אעשה לך טיפי אליי. כן. כן, הנה הוא עשה לנו צ'יפי. כן, יאללה בואו. עכשיו אני אומר שכל אחד ילך פה למקום אחר. כן, סליחה שאנחנו לא מדברים יותר מדי, פשוט... אדיר, אתה תלך לכתום, אני אלך לירוק ובקל תלך... אני אלך לאפור. טוב, אני לירוק. נפלתי על... נפלתי על הפארקור בלי הצ'ק פוינטים. אוי, זה פארקור בלי צ'ק פוינט. גם אני בלי צ'ק פוינט. לא, יש שם צ'ק פוינט. וואו, אני בלאגים. כאילו לא קשרים, אבל... אני בלאגים רצח. שלקח לי שנה לעשות אותו עם מישהי אחרת. מה? חברים. אומייגאד, איזה רצף מדהים. לא. נראה לי אני להיתקע פה עוד הרבה זמן עם הלאגים שיש לי. וואו, על כמה FPS אני? 35 FPS. 150 FPS. אני רגיל ל-200. עוד שנייה נפלתי מאפס. כן, לי היה צ'ק פוינט כרגע. כן, אני בינתיים נתקעתי רק על החלק הראשון עם הלאגים האלה. זה לא צ'ק פוינט, פאק, עד שהגעתי לשם.
בקפיצה האחרונה שלי כדי להגיע לכפתור, נכשלתי. זה מעצבן, תמיד בכפתור כולם נכשלים. לא, זה לא קורה לי הרבה, פשוט קרה לי עכשיו משום מה, אני בכללי עושה את הפרקור הזה ברצף. כן, סליחה שאני לא מדבר יותר מדי, אני יותר עסוק כאילו בפרקור, כי אני לא די טוב בפרקור. הפרק הבא זה יהיה שאני אפתח תיבות, ואני כאילו בסקייוורקס, ביי פיקסל, ואני אעשה גם בילד באטל עם אמיר שנמצא איתנו היום, ועם טקילר פופ, כן, דניאל בקיצר. אתה אפילו לא יודע איך קוראים לי ואני החזרתי את הסרבר הזה. נו, כבר, נכנסתי לכפתור. תעשו אתם, אני גרוע בפרקור, יופי. סיימתי את השלב שלי. מי תחזר? אני. זה קשה רצח. נמאס לי כבר עם הלאגים שיש לי. יאללה, בוא אדיר, בוא אני אראה לך איך לעבור את זה. אבל אני מנסה ללחוץ על הכפתור. נמאס לי עם הלאגים שיש לי. יאללה, אני ארצה לכפתור. יש לי לאגים. אז בוא תעזור לאדיר, כמוני. יש לי לאגים שזה מעצבן. איפה זה בכתוב? אוי. כן, סליחה חברים, יש לי טיפה לאגים. אתה בכתוב. כן, אני אגיד שוב, בפרק הבא נעשה פתיחת תיבות של סקייוורס, כולל... קח גשר אחד. מה זה לאן? חסר לנו רק גשר אחד. לא... אוי, לא. מה זה היה? לא, כי יש פה 4 פרקורים, ואז משנה. הגריי, מישהו עושה את ה... לא, יש עוד למעלה. צריך לעשות... עושה את הגריי. אומייגאד, יש פה עוד, יש פה עוד. וכן, הגעתי כבר לכפתור. וסיימתי. בזמן שאתם סיימתם פרקור אחד, ואני כבר סיימתי 2. עכשיו פרקור למעלה. אני יודע, הנה. אני הלכתי לסגול. אני הלכתי לוורוד, אף אחד... אומייגאד, זה סליים בלוק. לא, חכו, תעצרו. כולם, זה פרקור שקשה מאוד לעשות לבד. אוקיי, אני בספיד פרקור, אני באדום, אוקיי? אני באדום. לא, ספיד פרקור. טוב. אני טוב בספיד. נו. אני בסגול. אז אני אלך לחום. שנייה, אני באדום. אוי, הלכתי לריידס. אוי מייגאד, לא. קשה. נראה אותך עושה פארקור פה על פנסים שהם על גלוסטון. אני עוד מעט מגיע לכפתור. עוד מעט אני מגיע לכפתור. מי רוצה להיות בספיד פארקור? אני שנייה מגיע לכפתור. לחצתי עליו. מי רוצה להיות בספיד פארקור? נו מה, אתה צוחק עליי. אני בחור. טוב, אתה רוצה לעשות במקומי את הספיד פארקור? אני? אמרתי לך שלא כדאי לך ללכת אם אתה כל רוצה. מה אתה אדיר? אני בסגול. את הספיד, אחרי זה נעשה כולם ביחד. בינתיים, בוא לך תעשה את הדבר השלישי. כן, מה שלא עשיתי. מה זה? נו, יש פה את הג'אמפ הזה שאני די שונא. אוקיי חברים, אני אגיד, סליחה שאני לא מדבר יותר מדי, פשוט אני מקליט את זה די מאוחר ואני אעלה את זה יום אחרי. כן, יש לי אינטרו שהכנתי בעצמי שקוראים לו אדיר גיימינג. אתם ראיתם את זה? נכון, זה יפה? נו, למה אתם לא אומרים? צריך לעשות פארקור. זה פרו. וואי, זה קשה. גם לי זה קשה פה. לא. בקפיצה האחרונה זה שם לי את הסגול שזה נשמע... נו, אני גרוע בדבר כזה. למה דווקא בחרנו לעשות פרקור? כי זה הדבר הכי קל מכל הדברים שם. תעשו את זה אתם, מה נגיד לך? סיימתי את החום.
שנייה אחרי שאני אצליח ללחוץ על הכפתור הזה עם נו. אכפת לו להילחץ. יש! לא! די כבר, אבל אני עובר את זה. אז מה די כבר בזה? רק אני לא מבין את העיקרון, הבנתי. לא זה, כי זה שם לי את החומה הסגולה הזאת. אני בסגול. למי צריך עזרה? אני. אני יו, אני רואה מישהו. אני רואה מישהו. בסגול? לא, אני בסגול. אני בסגול. תשמע, אני לא מבין פה את העיקרון. מישהו יכול לעזור לי? אני בפינק. אני לא בוא אליך. חכה, כבר עשיתי את המיליון. בוא לפינק, בוא לוורוד. מה יש לך? בוא, אני פה, בוא. בוא, אני פה כבר. בחלק הזה כבר. הבנתי מה צריך לעשות. זה קל, אדיר, מה אתה בוחר? אני לא. איפה הוא? אני כבר עושה את הפארקור הזה. לא אתה, זה. אני צריך את הטמבוס. יש! נו. סליחה שזה לוקח לנו טיפה זמן. כי זה בכל זאת פארקור וכבר סיימנו 4 שלבים בכמה? 10 דקות? שזה משוגע. פעם ראשונה. כן, אתה הכי טוב. עשית? לא, נפלתי שם בסוף, שהייתי צריך ללחוץ על הכפתור. אני עושה לעצמי גיים עוד אחד ואני מחזיר אותי בדיוק לאותה נקודה. תעשה לי גיים עוד אחד, תעשה לי. לא, אני מחזירת אותי, כאילו עשיתי לעצמי כאילו פה צ'ק פוינט, כי זה לא כזה הוגן. נו, פתח את זה כבר. מה אני מנסה? פתח. כן חברים, אני מצטער שזה ייקח די הרבה זמן. הבנתי. כן, אני מצטער שזה לוקח די הרבה זמן, אני פשוט... תעשה לי גיים עוד אחד. לא, פתרתי לך את זה. הבנתי. תשמעו, זה מה זה גאוני הפינק? הפינק הוא אחד הגאוניים. אחד הגאוניים, באמת. אז אני נתקע עליו כמו לא יודע, זה כאילו זז. אני חושב שזה מין פלאגין כזה. טוב, אדיר. מה? אני דקה עושה פה גיים עוד שנייה לכאן, איפה שהייתי. הייתי פשוט בקפיצה האחרונה ואז... וואי, מי בלז? כן, אני שנייה. וואי, תשמעו, זה כל כך חכם, אתם יכולים לבוא לעזור בבקשה? אני עכשיו יבוא. סיימת? כן. לא, אני לא מצליח את זה פשוט. בואו. כך. מה? עד שאתה עובר דברים, אני כבר עובר לך שלבים. בואו לפורפלה. לפינק. איזה פרפל. איזה אתה בגיים מוד, יא מאפן. לא, הייתי בגיים מוד בשלב הקודם כי עשיתי לעצמי צ'ק פוינט שם. אז איך אני עולה את זה? לא, פאק. אתה צריך להגיע לכאן, ואז לקפוץ ככה לכאן. ואז לקפוץ פשוט ככה לכאן. כן חברים, אני מצטער מאוד שזה לוקח לי זמן. תגידו לי אם אתם אוהבים דיברסיטי, כי אני אלך לעשות על זה עוד פרקים אם אתם רוצים. כן, אני אעשה את זה עם טפופ, קילר ואמיר. איך שלא אומרים את זה בקיצר. למה? גם אני, אז? טוב, אז בקיצר חברים, זה ייקח לי די הרבה זמן, אני אחזור אליכם שנסיים את החלק הזה. וכן חברים, אנחנו סיימנו פה. כן, סיימנו פה את כל הפרקור, אני יכול להודות שזה היה די קשה. כן חברים, אחרי זה אנחנו הולכים לעשות עוד אחד. לא יותר. סתם. מאיפה אני יודע? תעשה לי לך צ'יפי, תעשה לי צ'יפי. לא משנה, נראה לי. צ'יפי, מה זה צ'יפי אחי? אוי, עכשיו גם פה יש. שקרן. בשביל הניצחון שלנו יש פה עכשיו פרקור, אבל פרקור קל טילי. כי אחי, אני עובר אותו בשנייה. בסוף אתה זה שמפסיד אותו ראשון. תגיד, אפשר זה? כן חברים, כן. אני עדיין ממשיך את הסרטון.
רק שתדעו. לך. די, סליחה. אוי, יש פה שלב אחרון נראה לי. זה השלב האחרון. אומייגאד, זה הולך לנו בפרקור הכי קל לעבר. כן, נכון. איזה... אחרי כל הפרקור שעשינו, הפרקור הכי קל נכשלים בו. אני רוצה את לא. יש, לא, אני מצלם את הסרטון, לך, אני מצלם את הסרטון, תביא. אתה תלך לעמוד על הפינק, לך לעמוד על הפינק. כן חברים, כאן זה סופו של הסרטון. זה לא סופו, עכשיו אנחנו הולכים לעשות את המשימה הבאה שאנחנו בחרנו שהיא תהיה. מה יש פה? פאזל. לא, אל תלחץ. טריוויה. כן, אמרנו טריוויה. הנה, טריוויה, יאללה חברים, אחרי הראונד הזה אני שם את זה. כן חברים, אני מצטער טיפה על הלאגים והכל. כן, זה הולך להיות טיפה פרק כפול כזה שהוא די הרבה זמן. אני מאוד מצטער אם אתם לא רוצים את הפרקים האלה. תגידו לי ואני אשנה אותם. זהו, די. כן, אין לי... טריוויה. אוקיי. זוז. זוזו. יס. מיינקראפט זה... תגיד לי מה השאלה. What was the first... איך אתם מצליחים את זה? לא, מה הוא מפיל אותי? עשית שאלה, תשובה לא נכונה. נו, מה התשובה? יש פה פרקור, מה זה? כן. אני הולך, המפה הבאה שלנו זה תהיה מפה ל-1.9. המפה הבאה הזאת תהיה מפה של 1. אומייגאד, מה זה? למה אתם עונים על תשובות בלעדיי? אתה צוחק עליי. עזוב, נו. עזוב. יאללה בלגן. אין לי כוח. כן חברים, פרק הבא. אני מתחבא. כן חברים, פרק הבא זה הולך להיות פרק של מפה אחרת, כאילו המפה הבאה שלנו. אני רוצה... אל תלחץ כלום, זה נדר סטאר. מה? זה כוכבי נינג'ה. פשוט זוז. אני לא יכול למות. לא, אל תיגע בי. זוז. סנואובלוק. כאילו כל פעם זה נותן פסילה על התשובה. אבל למה דווקא לשלושתנו? עזוב. למה? זה. טוב. אל תיגעו, יש לי דרך יותר קלה. למה זה לא נותן לי? תפתח לי. רגע, מקל בוא אני אהרוג אותך. צריכים להרוג אותך. לא, עצור. אתה המנהל של הסרבר? אני מבין פה הכי טוב אנגלית, תהרוג. שתוק. אתה המנהל של השרת? כן? אז תעשה פשוט קיל, ואז פשוט תשגר אותנו. כן, תעשה לי גם. הנה, אמרתי לכם. תביאו לי, בוא נקרא את זה. הנה, איירון דור. זה פיסטון, הם מפגרים. מאיפה אני יודע? לא מבינים מה אנחנו... כן חברים, פרק הבא זה יהיה מפה אחרת. כל ביץ' אחי. די! כן חברים, פרק הבא זה הולך להיות מפה אחרת של 1.9.
אני חושב שאתם ראיתם... משהו שהוא לא ביום, משהו שהוא לא ביום. מה? חכו, אני יודע מה זאת אומרת, אבל אל תגיד. כן חברים, בקיצר, פרק הבא זה הולך להיות מפה... אולי די כבר. פרק... עזוב, תנו לי. אז פשוט תקשיבו, פרק הבא זה הולך להיות פרק של מפה אחרת. שנייה, תן לדבר לצופים. אדיר, אתה לא רוצה את המפה Who's Your Daddy? כן. כן חברים, מפה הבאה זה יהיה מה שהוא אמר. כן, בקיצר, מפה הבאה זה תהיה משהו שהוא אמר. די. זוז פשוט וכך כבר. הצופה נכונה זה הכי ימין, די כבר. אז כן חברים, אתה יכול לתת לי לדבר? כן חברים, פרק הבא, מוב, וויץ'. לא, אז עשיתי. כן חברים, פרק הבא, 23. כמה בלוקים אם הם נופלים. 22. פרק הבא. מה? 22 יום סטור. אה, זה 24 נראה לי. זה 23. זה 21. פרק הבא. 3. ראיתם עברתי. די כבר. פרק הבא. פרק הבא, תן לדבר. Standard Minecraft game which of their enemies will deal the most damage to the player. כמו שמביא הכי דמג'. נראה לי זה. לא, פיגמן. וואטה. הרגתי את הווינר. לא, ידעתי זה זומבי פיגמן, אמרתי לכם. זה האחרון נראה לי. ספיד. לא. 10. ספיד. נו, אמרתי לכם. לא, יש 11. אתה יכולים לתת לי עכשיו... עכשיו תנו לי לדבר. פשוט תראו בכיף. אתם יורים עליי. די. מה אמרת לי שמחר אין לי מחשב? אז תן לי ליהנות קצת. מה? מה 10 ו5? כבר 10 ו5 אם אתה לא יודע. כבר 10 ו5. די, לא! איזה פרוסט. לא די. מה אתה עושה? כלום. זה. עם היל, זה הנה. תן לי. 11. יש, ידעתי. חלק ידעתי אפילו לא יודעת מה אתה אומר. 3. ידעתי. אוי. תודה. וואי, זה על שיקויים, אני טוב בזה. איזה חמוד. איזה שיקוי? another aspect, making... פייר אספקט. זה נו. לא, another aspect, זה לא. זה גלוסטון דאסט. לא. נו, איך קוראים לזה? נו, זה רדסטון דאסט. רדסטון. מה זה? זה רדסטון. גלוסטון. זה היה גלוסטון, ירצו לי. כן, גלוסטון זה... אתם יכולים לתת לי לדבר לצופים טיפה? די. אז כן, פרק הבא זה הולך להיות יריות מהשמיים. אני מתחת לחומה, אי אפשר לראות. זה 4. אז כן חברים, פרק הבא זה הולך להיות פרק של מפה שקוראים לה Where is Daddy? איפה אבא שלך? לא, אבל זה... עזבו, במקום לעשות סתם, עזבו, אני יודע, different light, משהו אור אחר. נדר פורטל. נדר פורטל. זה הנדר פורטל, די. עכשיו זה אומר שזה נכון. עכשיו תשתקו. פרק הבא הולך להיות איפה אבא שלך?
וזה יהיה עם שני אנשים. אוקיי, זה יהיה עם שני אנשים, ואז הפרק הבא של הבא, מה? הפרק של אחרי הפרק שיעלה מחר, הוא יהיה פרק של... לא, אל תלחצו, תנו לי. זה יהיה פרק של פתיחת... זה יהיה פרק של פתיחת תיבות עם שניהם, ותוספת בילד באטל, תוספת של המשחק בילד באטל, ואז הפרק שיהיה עוד 3 ימים, הוא יהיה פרק של מפה. הוא יהיה פרק של מפה חדשה. כמה יש? תעשו F5 ותראו. בערך נראה לי 30. וואי. איירון טראפדור. תן לי. תן לי למות. שנייה, אני רוצה לראות כמה. אומייגאד, זה עוד הרבה. אתה פשוט... אוקיי חברים, אני מאוד מצטער על זה. אני אחזור אליכם שנגיע לשלב הלפני האחרון. כן חברים, אנחנו עומדים לסיים מאוד את השלב הזה. כן, זה 30 שלבים. חכה. אומייגאד. תדוגו אותם לתוך הלאבה, די. זה לא. לא. הצלחתי. לא. הצלחתי את זה. חכה. כן. עוד קצת. לא, חתיכת. What the fuck? הנה, חכה. שנייה. כן חברים, אנחנו עכשיו בשלב לפני האחרון. זה השלב האחרון. זהו, נו, מה אתם עושים? תנו לי. די, תנו לי לענות כבר. זה לא הסמלים. נו, עשינו אחרון. תעשו את זה. סוף. סוף חברים, סיימנו את הזה. מי מביא לי? תביא. אופסי. לכו לעמוד. עכשיו כולם ביחד. כן חברים, לצערי, כאן הסתיים הפרק שלנו להיום. רגע, נסיים את זה בתוך זה שאנחנו מרביצים לאט. לא, די. כנס במשחק. לא, אני בוגר. רגע, פעם הבאה אנחנו נראה לי נעשה... כן חברים, פרק הבא הוא יהיה איפה אבא שלך. יאללה ביי חברים. יאללה ביי.